רבותיי, כדאי מאוד לשמור על הכללים, כיוון שהמגפה והעוונות הרבים כבר גבתה למעלה מ-1,600 איש. ואנחנו צריכים לדעת שלא נהיה שותפים לדבר הזה, בפרט שהושענא רבה קרב, ולא נוכל לומר ידינו לא שפכו את הדם הזה. לכן, להמעיט כמה שאפשר באנשים, בפרט במבנה בנוי. מקום פתוח, אז אפשר עד 20 איש. האמת שבכל העולם זה כך, לא רק פה, בעוונות הרבים. לכן, בבקשה, כמה שפחות יותר טוב. היום נדבר בעניין ארבעת המינים והמעלה שלהם. הקדוש ברוך הוא, ברוב אהבתו אלינו, כמה הוא אוהב את ישראל, כמה שנתאר, לא נוכל להבין. נתן לנו את החודש הזה, חודש השביעי, והרמב״ם עליו השלום כתב דבר מדהים. כותב למה הוא חודש השביעי, שיש בו שבע מצוות עשה. ומעניין מה הוא מתכוון, מה שבע המצוות. הוא כותב, אחת זה שופר בראש השנה, שתיים, תענית ביום הכיפורים, אחר כך שלוש, סוכה בשבעת ימי הסוכות, ואחר כך יש לנו עוד ארבעה כדי להשלים לשבע, הוא מונה את ארבעת המינים, לולה ואתרוג, הדס והערבה. והאמת, יש מקום לשאול, מה ארבעת המינים? האמת שרק ביום הראשון זה מצווה דאורייתא, למשל השנה, בעוונות לא זכינו, בית המקדש לא נבנה, לא זכינו לקיים את המצווה מן התורה. אלא זה דרבנן, תקנת רבן יוחנן בן זכאי. אבל צריך להבין מה העניין שארבעת המינים קנו להם מקום כל כך חשוב, שנספרו גם בתור ארבע מצוות, הרמב״ם סופר אותם כארבע מצוות. אז אמרנו, נלך נחפש במדרשים, במקורות, מה כתבו על ארבעת המינים. מי שמתבונן שם במדרשים, מוצא אוצרות יקרות מאוד. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, איזה מתנות יקרות נתן לנו בארבעת המינים שאנחנו זוכים לנענע בהם. והרמב״ם כתב, רק היום אנחנו לא נוהגים בזה כדי שלא יהיה כיהורה, אבל הרמב״ם כותב שצריך האדם ללכת כל היום עם ארבעת המינים בידו. אומר, הולך לבית התפילה, ארבעת המינים בידו. עומד תעמידה, משאיר אותם לידו, שם אותם על הספסל או על הכיסא לידו. וקורא בתורה עם ארבעת המינים. עולה לתורה, תאר לך, אדם עולה לתורה, צריך לעלות עם ארבעת המינים. כך כותב הרמב״ם. יושב לאכול והם בחיקו. קיצור, כל היום, מהבוקר עד הערב, אדם צריך להחזיק איתו את ארבעת המינים, ולשמור עליהם ולחבב אותם. מה העניין שכל כך רבותינו, גם הראשונים, העריכו מאוד במעלת ארבעת המינים? צריך לדעת שהם רומזים להרבה דברים חשובים. מחוץ למה שמפורסם במדרש, שהקדוש ברוך הוא נמשלו ארבעת המינים לקדוש ברוך הוא. שכן, כך כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים, וענף עץ אבות, וערבי נחל. והמדרש דרש, כפות פרי עץ הדר זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר הוד והדר לפניו. כפות תמרים זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר צדיק כתמר יפרח. באמת צריך להבין למה אמר פה תמרים ולא אמר תמר. אחר כך המשיך המדרש ואומר, וענף עץ אבות זה הדס. וכך כתב, אמר הנביא זכריה,
ראיתי את השם, והנה הוא עומד בין ההדסים. מי אלה ההדסים? זה הצדיקים. חריה הנביא ראה את הקדוש ברוך הוא בין ההדסים. אחר כך, בערבי נחל, אומר זה גם כן רמז הקדוש ברוך הוא, שנאמר, סולו לרוכב בערבות ואין זו לפניו. אז נכון, זה רמז של ארבעת הדברים הללו, ארבעת המינים, שהם רמז הקדוש ברוך הוא, וגם ידוע שהם גדלים על מים, והקדוש ברוך הוא על פיו יורד מים. גשם, הגמרא אומרת, מפתח של גשמים בידו של השם יתברך, שנאמר, יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב מן השמיים, לתת מטר ארצך ביתו ולברך את כל מעשי ידיך. זאת אומרת, גשם זה מפתח בידו של השם יתברך. אז אם כן, צריך עדיין להבין את העניין מה ארבעת המינים עושים כאן. עכשיו, לא רק זה ראינו, ראינו שגם האבות נרמזו לזה, אברהם יצחק יעקב ידוע זה הדס, כך כותב המדרש, וגם זה שלושה הדסים, אחר כך יש לנו ערבי נחל, זה משה ואהרון, וכן יש לנו את כפות תמרים, זה הלולב, יוסף הצדיק, ואת האתרוג, שזה דוד המלך. כך כתוב גם הפיית שכתב את הפיוט סוכה ולולב, ככה אמר, הדס רומז לשושה אבות, משה אהרון בדי ערבות, דוד יוסף ללולב חמדת לבבות, דוד לאתרוג קלה כלולה. אבל עדיין צריך להבין, גם המדרש ממשיך, מביא עוד, שגם האימהות רומזות לארבעת המינים. איפה ראינו? אומר, הוד והדר לפניו, זו שרה אמנו. ששרה אמנו, עליה השלום, הדרה ופרסמה את השם יתברך עוד ועוד. מה פירוש? איפה ראינו? כי שרה בגיל 90, ילדה את יצחק אבינו, עליו השלום, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ילדה את יצחק אבינו, וכתוב בפסוק, ממילה לאברהם, הניקה בנים שרה. מה זה הניקה בנים? גמרא שואלת, משיבה הגמרא, שבאותו יום אמרו אלה שזה לא היה טבעי, זה לא נכון, זה לא שרה ילדה, אלא מישהו אחר, והביא את זה אברהם אבינו, ואברהם אבינו קורא חס ושלום את זה על שמו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה את שני דדיה של שרה כמין שתי מעיינות, וכל האנשים שהיו שם הביאו את התינוקות שלהם, ושרה אמנו הייתה מניקה אותם, לעיניהם, מי יודע, אשרי אותם ילדים שינקו חלב משרה אמנו. אז לכן אמר הפסוק, הניקה בנים שרה. השרה פרסמה את השם יתברך בעולם. אז זה נקרא, הוד והדר לפניו, זה כנגד האתרוג. אחר כך, שיח המדרש ואומר, כפות תמרים, זה רבקה אמנו. מה יש ברבקה? למה רמז אותה לתמר? אומר, תראה, התמר ידוע, עץ דקל, קשה לעלות אליו. למה? יש שם קוצים, הרבה קוצים. אחר כך אתה עולה למעלה, בראש העץ, יש שם כפות תמרים, שקולות של תמרים צומחים. מה זה, מה מרמז? התמר, אומר המדרש, מרמז על יעקב אבינו. שהולידה אותו רבקה. ואילו הקוצים, זה אלה, עשיו, נו, האום, עכשיו לא התכנסו האום, וכל הערב רב דאומין דאנמה, שם רשעי מרכב.
כנגד זה אמר לשרה, לרבקה, שהיא כפות תמרים, אוכל ועוקצים, כך לשון המדרש. יעקב ועשיו. הרי זה מה כתוב? וענף עץ אבות. מה זה ענף עץ אבות? מה דס? הוא מלא רכושים, מרוחש, בעלים. הדס ידוע לא רק משולש, יש הדסים, אנחנו לא רואים אותם. אבל יש בצפת, בכל מיני מקומות, שם אפילו מחומש. חמש עלים יוצא בקנה אחד, והוא פלא. אז ההדס הוא מתמלא, מתמלא מאוד. אומר כך, לאה היה לה בנים. הביאה חמש בנים, או יותר נכון שישה בנים ובת אחת. ואחר ילדה בת, זו הייתה דינה. אז הנה לאה, הייתה מרוחשת בבנים, דומה להדס. אחרי כן, מה נשאר לנו? ונשארה ערבי נחל, אומר זה רחל. למה רחל נמשלה לערבה? אומר, בגלל שהיא נפטרה צעירה לפני כל האחיות שלה. אז לכן אמר, וערבי, ומה יש בערבה? ערבה ידוע, אחרי שאתה כותף אותה, אם אתה לא שומר עליה במים וכדומה, או באיזו מגבת רטובה וכדומה, מיד היא מתייבשת. וגם אם אתה שומר עליה איפה שתשמור, אחרי שלושה ימים נחמשת. להבדיל, החל ממנו, ביותה צעירה כבר הלכה לעולמה. זכותה תגן עלינו. אז אומר המדרש, בא רבנו בחיי ואומר, מה רוצה המדרש להגיד? המדרש בא להגיד שאנחנו ניקח את ארבעת המינים האלה, ואיך שאנחנו לוקחים אותם, מיד האבות הקדושים, כל השבעה ושפיזין שהם רמוזים בארבעת המינים, וגם האימהות, אומרים עלינו סניגוריה, הם שמחים שאנחנו לוקחים אותם, וכל אחד ואחד מרמז להם, לכן טוב שהאדם יכוון בזה, יכוון למה שכתב המדרש, זה מובא גם במדרש רבה, גם יש חלק אחר במדרש תנחומה. אז כך אומר המדרש, כן, מכאן אנחנו לומדים מה יש, איזה רמזים יש בארבעת המינים. עוד מצאנו שארבעת המינים נמשלו לתורה. איפה? אומר המדרש שם, במדרש תנחומה, התורה, מי שיש בו תורה, זאת אומרת, לומד מקרא, בקיא בתנ"ך, יודע פסוקים, אם של התורה, נביאים, כתובים, וכמובן יודע את הפירוש שלהם, או בקיא בתהילים וכדומה, זה נקרא כפות תמרים. כפות תמרים זה כפות, אצלו כל התורה כולה מונחת בתוך כיסו, כמו כפות. וענף עץ, ופרי עץ הדר, אבל עכשיו קפץ, חזר להתחלת הפסוק, פרי עץ הדר, מה זה הדר? מי שיש בידו משנה וגמרה. אז זה שידו משנה וגמרה, זה עוד יותר מהודר, זה לא רק תורה יש לו, יודע לדרוש לך כל פסוק ופסוק, מה יש בו, איזה פירושים, איזה משמעויות, כמו כאן המדרש הזה שהוא מפרש את הפסוקים, מפענח אותם, אז זה נקרא פרי עץ הדר, זה הידור של התורה הקדושה, של הפסוקים שבתורה. וענף עץ אבות, זה אמרנו, זה הדס, אומר אלה, בישראל יש אנשים תמימים. עמך, אנשים שהוא לא בקיא כך בתורה וגם לא במשנה, לא בתלמוד, אבל הם יושבים לפני הרב לשמוע דברי תורה, והם משתדלים לקיים את מה שהם לומדים, את מה שהם יודעים, ולא שואלים לא לכאן ולא לכאן, לא פונים אנה ואנה, אלא נקראים בחינת ענף עץ אבות. אחר כך, וערבי נחל, אומר אלה, אין בהם מאומה. מסכן, לא יודע, לא מקרא, לא משנה, לא תלמוד,
לא מדרש, ואפילו לא שומע כמו איזה כפרי או מושבניק שאין להם שם לא תלמיד חכם, לא מורה, ולא יוצא לו לשמוע דברי תורה כלל ועיקר, זה נקרא בחינת ערבי נחל. לפחות הוא מזרע ישראל, ערבות שצומחות ליד הנחל, והשורשים שלהם זה מים, זה בא שורש מלמעלה, שורש שלו מעם קדוש, מעם ישראל, אז זה נקרא ערבי נחל. אבל תיקוני הזוהר הביא מה שאנחנו אומרים, אמרתי לכם את הפיוט, הפיוט הזה כתב אותו פייט שמו משה. שם הוא התחיל מהעצמור הזה לולב ומיניו, אחר כך ולימה יקרו מאוד ענייניו, אשרי תאור לב עשם רעיוניו, אחר כך שם בן ארבע בלולב חונה, הדס רומז לשלושה אבות. היה שמו משה, והיה תמיד חכם, היה איש יודע ספר, ורמז, הוא רמז את דברי הזוהר בתוך השיר הזה, סוכה ולולב. מה הזוהר אומר? בהקדמת תיקוני הזוהר, הזוהר כותב את כל מה שכתוב שם בשיר. זאת אומרת, יש איזה מקור, הוא אומר, הזוהר אומר שם, שתדע, כשאתה נוטל את ארבעת המינים, אז יש שבעה צדיקים מלווים אותך. עכשיו מובן למה הרמב״ם כתב שילך האדם איפה שהולך במשך היום, ילך עם הלולב והאתרוג. כיום זה אולי, יש בזה יהורה, אבל אם הוא הולך בצנעה או בתוך נרתיק, אפשר, אנשים יגידו זה עסוק באיזה, או מוליך לאיזה מישהו, אבל בכל זאת יש בזה עניין גדול, שהוא לוקח איתו את ארבעת המינים שהם שבעה. למה? יש לי שלושה הדסים, שתי ערבות, לולב אחד ואתרוג אחד, המאה אחד הם שבעה. אז שמה בהקדמת הזוהר כתב, דע ששלושה הדסים, שלושה ודי הדס, לא פחות ולא יותר. למה? זה להפוקם דברי הרמב״ם. הרמב״ם עליו השלום כתב בפירוש שיש בזה מצווה מן המוחר, אם הוא רוצה לאתר את הלולב בהרבה הדסים, כך למעשה התימנים נוהגים. לוקחים איזה 30, 40, 50, כמה שיש להם, בדי הדס שכולם משולשים, קושרים אותם יחד, חבילה אחת, יחד עם הלולב ביחד. אז לפי הרמב״ם אפשר, רק ערבות לא. ערבות כתבו הפוסקים שלא ישים, אבל הדס יכול לשים כמה שהוא רוצה. אבל הזוהר לא מסכים עם זה, הזוהר אומר תיקח רק שלושה בדי ערבות, סליחה הדס, לא פחות ולא יותר, כך כתב גם רבנו הארי. ולמה? כיוון שאנחנו רוצים לרמוז לשלושה אבות, והם אברהם, יצחק, יעקב, ואין לנו אבות, הגמרא אומרת, אין לנו אבות אלא שלושה. אני לא יכול לקרוא לעוד מישהו בשם אבות, אפילו שלמשל השבטים הם גם כן אבותינו, אבל הם בנים של האבות. האבות זה היו שלושה, אברהם, יצחק, יעקב. למה? אבות זה אבות העולם, הם העמודים של העולם. אז הם אברהם, יצחק, יעקב, זה שלושה בדי הדס. זה אומר הזוהר שאתה רומז, שאתה לוקח איתך את ההדסים, תדע, אברהם, יצחק, יעקב הולכים איתך. ואיתך יש גם עוד, נלוו עליהם שני בדי ערבה, תדע, משה והארון רומזים לבדי ערבה. אתה לוקח איתך גם, ודאי, את הלולב שהוא בראש, זה יוסף הצדיק. ואחר כך האתרוג, שעליו אנחנו שומרים מכל משמר ונזהרים ביופיו, בהדרו, בכולו, שלא יהיה בו לא שינוי מראה ולא חיסרון. זה דוד המלך, כולך רפא רעייתי ומום אין בך. ממש
אז אומר רבי שמעון בר יוחאי, אשרי האדם שנוטל את ארבעת המינים, שהולכים כל השבעה הצדיקים, מלווים אותו כל היום. אפילו שהוא נטל רק בבוקר, אבל הם מלווים אותו כל היום, אלה שבעה הצדיקים, מעלתם, מעלתו גדולה מאוד מאוד. בא רבנו בחייה עליו השלום, המפרש של התורה, וכותב, תדע שמי שנוטל את שבעת החפצים האלה, שהם ארבעת המינים, מתברך בכל הברכות שבעולם. אז דווקא מינה, מכאן אנחנו רואים שזה שעת רצון. זאת אומרת, אחרי שהאדם נוטל את הלולב או את ארבעת המינים, או בסוף התפילה, יבקש מהקדוש ברוך הוא. יגיד לו, ריבונו של עולם, אתה ציווית אותנו לקחת את ארבעת המינים, ואני השתדלתי להשיג אותם ולענע בהם, בבקשה ממך, תרחם עלינו, תמלא משאלות ליבנו לטובה, ועוד יבקש מה שהוא צריך, בנים, בנות, ועסקים, ושיהיה לו חוכמת התורה, ועוד בריאות, רפואה, כל מה שהוא צריך. אומר רבנו בחי, כיוון שיש בזה ברכה בכל, כיוון שיש שם את כל השבעה הצדיקים, אז לא חסר לך כלום ברגע שיש לך. שאלנו, אז למה אמר כפות תמרים? היה אומר כפות תמר, מה זה תמרים? אלא, יש דומה לזה בגמרא במועד קטן. גמרא שמה אומרת לא עליכם שלא יבוא ולא יהיה, שצדיק נפטר מן העולם, אז הספיד אותו, אותו הספדן ואמר, תמרים הניעו ראשם. מה העניין תמרים הניעו ראשם? אלא תמר, הגמרא אומרת, אין דרכו לגדל אלא בכנופיה, ביחד. זאת אומרת, אתה לא תמצא אף פעם באיזה מקום עץ בוטט של תמר. וגם אם תמצא עץ של תמר, לא רחוק ממנו תמצא עוד עץ, אבל אין תמר אחד, אתה הוא צומח אשכולות אשכולות. זה לא כמו שאר הפירות. למשל, שאר הפירות שאני מגדל, אז יש לי אתרוג, נכון, דוד? אתרוג צומח לבד. ואחר כך בענף, לפעמים תמצא עוד אחד, שתיים, ואחר כך עד הענף השני או השלישי. וכן, תפוחים, אני לא מדבר על אלה ששמים להם הורמונים, היום זה הכל לא טבעי. אבל הטבעי, משמש וכדומה, הוא צומח, צומחים בודד בודד, אין אשכולות. ענבים זה משהו אחר, אבל תמרים, צומח אשכול של תמרים, והוא כולו כזה יפה, ככה, אשכול שלם, והאשכול הזה צומחים יחד. ככה חכם, איך נודעת חוכמתו, כשהוא יושב עם תלמידי חכמים, וכולם מקשים ומתרצים, מחדשים חידושים, שואלים שאלות, הוא משיב להם תשובות, אז כך התורה הולכת ומתמלאת ונגדלת יותר ומתפרסמת בעולם. לכן אמר תמרים עיניו ראשם, לכן אמר כפות תמרים ולא כפות תמר. אבל פי שאנחנו לוקחים לולב אחד, אבל זה העניין. יש גם הסבירו מה זה כפות תמרים, למה אמר הלולב כפות תמרים, כיוון שבלולב יש בו הרבה עלים, תראה רק הם דבוקים אחד בשני. הלולבים שלנו, שאנחנו לוקחים אותם סגורים, תראה אותם דבוק אחד על השני, וגם יש להם תיומת, זאת אומרת הם תאומים, הם צומחים שתיים שתיים, זוגי זוגי, לא צומחים אחד בודד, וגם מימין ומשמאל. אז זה לכן אמר הפסוק, כפות תמרים, שהם רבים. ככה שיהיו גם כפות לשון כפות, מחוברים יחד. אומר רבנו בהי, ותדע שמי שנוטל את השבעה החפצים האלה, שבעה הפרטים של ארבעת המינים, אז הוא זוכה, מתברך
ברך א', הלב שלו יהיה לב טהור. אנחנו כמה מתפללים, לב טהור ברא לי אלוהים, רוח נכון חדש בקרבי. שהשם יתברך ימלא אותנו עוד תורה ועוד חוכמה, ויהיה לנו לב לעבוד את השם. אז אומר זה על ידי האתרוג, זוכה, הוד והדר לפניו. למה הוד והדר לפניו? אומר כיוון שכל הכוונה בלב. ולא רק זה, אלא גם שאדם מתפלל, אם לא כיוון, תפילה בלי כוונה, כי גוף ולא נשמה. וכן, לימוד תורה. אם הוא לומד, גורס ולא מבין, זה כמעט לא נחשב לימוד. אמנם כתוב בגמרא, לעולם נגרס איניש והדר דסבר, זאת אומרת, קודם יקרא, אחר כך יחזור ויתחיל להבין, אבל העיקר זה ההבנה, לא העיקר זה הגרסה. לא גורס, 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 כתב רבי אברהם אזולאי, זה כמו אדם טוחן, אוכל אגוזים עם הקליפות שלהם ביחד. אז לא מפריד אגוז מהקליפה, זה הכל מר כלענה, לא שווה כלום, הרס את הכל. גם מה שהיה טוב קלקל. אז זה, הדר זה בחינת הלב. וגם מה העניין בלב שיש בה אתרוג? אומר שלפעמים האדם לא יכול להתפלל. אם בגלל צער, חס ושלום, אם בגלל שאין לו סידור והוא לא יודע את התפילה בעל פה, אם בגלל שחס ושלום הוא יושב באיזה מקום ושמעתי נופת, כמו אם אדם נמצא במבואות המתונפים, אז אסור לו, הגיע הזמן קריאת שמה, מה עושה? לפי ההלכה, מהרהר קריאת שמה בליבו, ויוצא את החובה. והאמת שפה הקשה באה להפלאה, אמר הרי אנחנו קיים עלן, הרהור לאו כדיבור דמה. מה נפקא מינה? שאם אדם, נגיד עכשיו הגיע הזמן ערבית, כיוון בליבו לקרוא קריאת שמה, את כל קריאת שמה, פסוק פסוק, עבר על כל הפסוקים, בליבו, אבל לא הוציא בפה. וכן גם את תפילת העמידה, אחר כך הגיע למקום שהיה שם אור והיה לו סידור, ושם המקום נקי, יכול להתפלל, להתפלל. למה? הרהור אליו כדיבור דמה. לא אמרת עכשיו שההרהור הזה זה חשוב כמו דיבור, אז אם הוא לא יודע, לא יכול להתפלל, שיקח, ירהר בליבו. אומר, זה אומר הרב הפלאה, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מחשבה שאינה טובה, אינו מצרפה למעשה. זאת אומרת, מחשבה טובה שהוא חשב ללמוד תורה והתכוון לקרוא קריאת שמה, אז הקדוש ברוך הוא מצרף אותה כאילו במעשה אמרת בפועל קריאת שמה. אבל מחשבה רעה זה הפסול שבאמצע התפילה אתה מכוון ואתה לא מוציא מהפה, את זה הוא לא מצרפה למעשה. אז יש צד דקן וגם צד דקן. אז אם כן ראינו מפה כמה מעלת האתרוג, זה לב, ולכן האתרוג הוא הכי צריך להיות נקי, כי הלב עם חס ושלום יש שם איזה חלילה או איזה נקב קטן, או חלילה איזה סתימה או איזה דבר, חס ושלום כל הלב לא שווה, כל האדם יכול להפסיד את החיים שלו. אז כשהלב הוא טהור, עובד את השם בטהרה, אז התפילה שלו עולה למעלה. אחר כך ענף עץ אבות. מה זה ענף עץ אבות? אומר זה האדם שצריך לשמור את האיברים שלה שיש לו בגוף, כמו צריך לשמור את העיניים, לא תתומו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, וכן ישמור את ה... יראה איך העיניים הן מגנות על האדם. הרי ההדס, ככה המדרש אומר, דומה רומז לעיניים, הוא צורת עין. תראה, תיקח עד עלה של הדס, זה בדיוק צורה של עין. האתרוג הוא בצורת לב, וההדס הוא בצורת עין. מה העניין של העין? העין מגנות על האדם. למשל, אם הוא רואה עשן מרחוק, הוא סותם את העיניים. הוא רואה איזה אויב בא מרחוק, מיד בורח ומסתתר ושומר לעצמו מקום של מסתור. וכן זה הדרך, הוא רואה נחש בא לקראתו, בורח ממנו, מסתתר מפניו.
אז העיניים מגנות על האדם. ככה גם כן ההדס מגן על האדם לכל השנה. גם ההדס הוא מאיר, הוא מזהיר, העיניים רואות, רואות באור, רואות ומזהירות את האדם. והרבה מה זה? אומר שתי פירושים. כך אומר רבנו בהי, אומר פירוש ערבות, כל ישראל ערבים זה לזה, וגם ערבות, שיהיה ערב. התורה שאתה לומד תהיה מתוקה, תטעים אותה, תטבל אותה, שים לה תבלינים, שים לה דברים טעימים, מתוקים, שהתורה תהיה מתוקה מדבש ונופת צופים, כדי שאתה תהנה ממנה ותאהב את התורה, שלא יהיה חלילה מן השפה ולחוץ. ואילו הערבות גם רומזות לשפתיים. לכן הערבה זה צורת שפתיים. מה העניין של השפתיים? אומר שהאדם יזהר שעל ידי הערבה באה להזכיר לאדם למלמל תמיד בדברי תורה ולא ידבר דברים אסורים או לשון הרע ורכילות, כל מיני דברים שהם חלילה מקלקלים. עוד, אתם רוצים שאני אמשיך עוד או נעבור לנושא אחר? מה שתגידו. אני שואל אותך, בטח, מה? זה לא מה שאני אוהב, שאתם אוהבים. עוד יש ספר המנהיג, כתב אותו רבי אברהם בן רבי נתן, היה מהראשונים. הוא כותב שצריך לדעת שהבעת המילים האלה באו לכפר עלינו אחרי יום הכיפורים, מה שעשינו וביקשנו מחילה מהשם יתברך. עכשיו הוא נותן לנו מתנה שנשא בסוכה, ככה אנחנו תחת צילו של הקדוש ברוך הוא, בצל שדי התלונן, וגם ניקח לנו את ארבעת המינים הללו, והם יחפרו עלינו. אז איך הם מחפרים? המבאר, ספר המנהיג, אומר הלב, בא לחפר על מחשבות והרהורים שבאים לאדם, עולים על ליבו, אם בשעת התפילה או בשעת לימוד תורה, או סתם במשך היום או הלילה, זה מחפר. והדס הוא רומז לעיניים לחפר על מה שאדם ראה במקום שאסור היה לראות, אסור להסתכל שם. והערבה לשפתיים באים לחפר, יכוון, וכל זה יכוון, שהערבה באה לחפר על מה שיש לו, מה שהוציא מהשפתיים. נשאר הלולב, לולב זה השדרה, השדרה זה הגוף, הגוף עצמו. כל הגוף עובד לפי עמוד השדרה. אם עמוד השדרה זקוף, והוא תקין והוא מתפקד, אז ממילא הידיים, הרגליים, כל המכונה הזו ששמה גוף האדם יכולה לפעול, אז הוא מחפר על ידי הלולב באופן כללי על כל מה שיש לו לאדם בגופו, כל הגוף שלו, וזה נטהר ומתוקן. מוסיף גם, הוא כותב רמז, אומר תדע שיש גם, אדם מקבל מתנות על ידי זה. אומר תדע, הוא נושא את הלולב, לולב, כמה יוצא לולב גמטריה? למד ועוד למד זה 60, נכון? ובית 8, 68 גמטריה חיים. אומר על ידי לולב מעריכים לו את חייו. אז היה כעת יום כיפור, השנה כיפור, היום הרת עולם, עם כבדים, עם כעבדים, זוכנו לחיים. אומר הקדוש ברוך הוא, יאללה, לקחת לולב, תן לך חיים. לולב גמטריה חיים. אחרי זה בא גם ההדס, כמה יוצא ההדס? זה עוד אחד יותר, נכון? 69. זה חיים עם הכולל, עם הטבע עצמה, יחד יוצא גמטריה חיים. אז יוצא הלולב וההדס, באים לרמוז האדם, לתת לו חיים. עכשיו, מה עם האתרוג? האתרוג הרי הוא חביב על כולם. אומר, כמה יוצא גמטריה של אתרוג?
זה, יש שם תף רש, נכון? ואלף וו גימל, זה עשר. אז תרי, תף רש יוד. תוסיף איתו את שלושת המינים האחרים, הרי הוא אחד מארבעת המינים. שים איתו את הלולב. הרי הם מעכבים זה את זה, כך נפסק בהלכה, משנה כך אומרת, כך כתב הרמב״ם, שארבעת המינים, אם נטל שלושה מהם ורביעי לא, לא יצא ידי חובה, עד שיטול את כל הארבעה. אז האתרוג, נכון שהוא חשוב, והגימטריה שלו 610, אבל הוא צריך עוד שלושה מינים, לולב, הדס וערבה, ביחד יוצא תרי"ג, יוצא אתרוג, זה גם תרי"ג. והלולב אמרנו זה חיים, מה נשאר? ערבה. ערבה ידוע, יש לה מעלה גדולה מאוד, אפילו שהיא לכאורה אין בה לא טעם ולא ריח, ואמרנו שהיא נחמשת מהר ומתייבשת, אבל הערבה היא גם תריה זרע. גם להראות שאנחנו מזרע אברהם, יצחק ויעקב, גם ערבה, שאדם יזכה לזרע, שיהיה לו בנים, זרע קודש של קיימה, שיתקיימו בעולם. כל מי שצריך בנים, שמפקוד אותו, ובנים זכרים, זרע שקיימה. אז זה העניין של הערבה, מעלתה גדולה מאוד. ועל זה הוא מביא את הפסוק, כמו שאמר שלמה המלך, במשנה, שלושה המה נפלאו ממני וארבעה לא ידעתים. מה התכוון שלמה? הרי כל דבריו הם בחוכמה. מי אלה השלושה נפלאו ממני? יוסף. מי הם השלושה? אברהם, יצחק, יעקב, יפה. מה עוד? איפה יש לנו שלושה? חגים. פסח, מצה ומרור. אומר פסח, מצה ומרור, הרי רבן גמליאל אמר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הם פסח, מצה ומרור, נכון? אז שלושה, אומר שלמה המלך, נפלאו ממני, מה המעלה שלהם שצריך להזכיר אותם? אבל וארבעה לא ידעתים עוד יותר. אלה ארבעת המינים שאנחנו לוקחים בסוכות. אומר מדרש תנחומה, פלא פלאים על הפסוק הזה, מביא את הפסוק הזה, ואומר שלושה המה נפלאו ממני וארבעה לא ידעתים. מי שמקיים מצוות פסח, מצה ומרור בליל הסדר, ואחר כך בסוכות לוקח את ארבעת המינים, מכפר על כל עוונותיו. ועל זה אמר שלמה, שלושה נפלאו ממני. אנחנו יודעים שבדרך כלל אדם כדי לכפר את העוונות, מי יודע כמה תעניות, כמה תשובה, כמה צריך לדבוס שק ואפר, כמה דמעות להוריד, כמה וידויים, כמה ימי הכיפורים צריך לעבור עליו. אבל כאן הוא לוקח את ארבעת המינים, ואתה אומר לו שהוא מתחפר לו. לכן אמר, וארבעה לא ידעתים. מה הסוד של הארבעה האלה שמחפר את העוונות? הוא אומר, זה פלא פלאים, דבר פלא. ויש מרן הביא את רבנו מנוח. רבנו מנוח היה אחד מגדולי הראשונים, וכתב ספר, נקרא ספר המנוחה, על שמו, רבנו מנוח. אז הוא כותב, הוד והדר, פרי עץ הדר, כפות ימרים וענף עץ אבות וער ונחל. מי אלה? אז הוא אומר, תראה, כשאנחנו לוקחים את ארבעת המינים, אתה מזכיר הדר, זה דניאל. דניאל היה מהודר במצוות, היה אהוב למעלה ונחמד למטה. הרי נבוכדנצר לקח אותו ושם אותו יועץ שלו. והוא היה יושב בארמון של נבוכדנצר, והיה גר למעלה, עשה לו, איך כתוב בפסוק, וכבין מכינים לבעיליתה נגד ירושלם. הוא הראשון שסידר שאדם מתפלל, יהיה לו חלון מול ירושלים. אז היה לו כבין, כבין זה כמו
חלון כזה, חור בקיר עשה, שיפנה לכיוון ירושלים והיה מתפלל שם. זה דניאל, אז זה פרי עץ הדר, שהוא הידר במצוות. ואחר כך כפות תמרים וענף עץ אבות וער ונחל, אלה שלושה. למה אמר עליהם כפות תמרים? והאמת, אנחנו לוקחים אותם וקושרים אותם ביחד. הרי ההדר, האתרוג, הוא בנפרד. עכשיו גם תבוא השאלה, למה אנחנו צריכים לקחת את הלולב ולקשור איתו את הערבה וגם את ההדס? וצריך, כך כתוב, לכתחילה כתב הרמב״ם, מצווה מן המובחר, לקחת שלושה מינים אלה ולקשור אותם היטב יחד. יש אמרו שיקשור שלוש מקומות, למעלה, למטה ובאמצע. יקשור אותם ויפסה אותם כמו שצריך. אז לא כמו מנהג האשכנזים, מחילה. אשכנזים יש להם, זה הולך משולש כזה, לא ידעתי מה העניין הזה. תוקעים פה את ההדסים, תוקעים פה את הערבות. עבר אחד, הרים לו הדס אחד והלך. אז זהו, זה לא ככה. אנחנו הספרדים נוהגים, כמו שכתב הרמב״ם, שמצווה מן המובחר לקשור אותם יחד, את כל המינים, ואז קופטים אותם יחד. מה העניין? הוא אומר, כדי שהם יגנו עלינו. מי אלה היו? חנניה, מישאל ועזריה. הרי באותו יום שדניאל הפיל את הפסל של נבוכדנצר, הגמרא אומרת, ובאותו יום יחזקאל לחיה מתים בבקעת דורה, אז אותו היום נבוכדנצר הרשע לקח את חנניה, מישאל ועזריה, וקשרו אותם יחד שלשלאות של ברזל, וזרקו אותם לכבשן האש. איך זרקו אותם? המדרש אומר משהו מדהים. הם בנו מין מכונה קפיץ, כמו שהוא עם מח שמו, זוכר אותו? מה אסמו? סדאם. חרבית אבונו. היה בעיראק. הוא פעם הזמין איזה מדען בריטי, הביא אותו מזרע עמלק, בן דודו. הביא אותו, והוא עשה איזה תותח על, שירה פצצה לישראל, משם עד כאן. וישראל הלכו, שלחו, טיפלו בו כהוגן. ושר, איך אומרים בערבית, טראב רומד, נהיה עפר ואפר, לא נשאר מנו כלום. הפירוש מה? הסידור של הערבות והדסים ולדלולב, במעקב אחד באמצע ואחד בערבות, במעקב לעניין או של... יפה שאלת. הסדר הוא ככה. כתב רבנו הארי שככה הסדר. אנחנו לוקחים את הלולב, שמים אותו באמצע, כשהגב שלו אליך, זאת אומרת, לא הפנים, הפנים זה איפה שהעלים. אגב, זה איפה העלים דבוקים. אתה רואה רק את השדרה. אתה רואה את השדרה באמצע, זה יהיה מולך על השולחן. תיקח ערבה אחת, שים בצד ימין, ערבה שנייה בצד שמאל, אחר כך שלושה הדסים. הדס אחד בימין, הדס אחד בשמאל, והדס אחד מעליהם. ותקשור אותם שלוש פעמים, שלוש מקומות, למעלה, למטה ובאמצע. ואז זה כפות יחד ואתה מרים את זה. זאת אומרת, זה כפות, למה כפות? כי הוא קשר אותם וזרק אותם מרחק, אומר המדרש, שלוש מיל, שלוש קילומטר, אתה יודע מה זה? למה? מרוב החום, החום היה כבד, שמי שהתקרב פחות מזה היה נשרף מהחום. אז הם עמדו, אלה שירו אותם, עמדו ממרחק, והשליחו אותם מתוך האש. ומה קרה? האש יצאה, שלחה לשון אש, ושרפה את אלה שהשליחו אותם, והם היו מטיילים בפנים, והיו אומרים, כמו שהגמרא אומרת, לא לנו, אדוני, לא לנו, אמר חנניה, כי לשמך אתן כבוד, אמר מישאל, אחריו, על חסדך על עמיתך, אמר עזריה. וכן על זה הדרך, הם אמרו את כל הפסוקים האלה. למה רצו לקדש שם השם? ככה אנחנו אומרים, דענה לחנניה, מישאל ועזריה,
וגו אתון נורה יקיטה בתוך הכבשן של האש היוקדת. איזה אש, הבערה שם חודש ימים. הוא ציווה לכל תושב שם בעיראק שיביא איתו כל יום עצים במשקל שלו. מי ששקל 200 קילו הביא עצים 200 קילו, שקל היה אחד 500 קילו שוקל, הביא עצים משקל 500 ליום. אחרי 30 יום אז זכה את חנניה מישאל ועזריה וזרק אותם מתוך כבשן האש. אז הם היו קשורים, הם כנגד השלושה האלה, לולב, הדס וערבה, לכן אנחנו זוכים. אומר, מה אדם זוכה על ידי זה? תשמע איזה דבר, איזה מתנה יפה, בני חיי ומזונה. הוא זוכה על ידי זה שהוא נוטל את ארבעת המינים. ואיך? הוא אומר, בנים, כמו שאמרנו בהתחלה, ערבה גמטריה זרע, אז הוא זוכה שיהיה לו בנים. וגם אם יש לו בנים, שהוא בנים יפים, בנים צדיקים, בנים בריאים, בנים חכמים, ובני בנים, וכל זרעו, עד סוף כל הדורות, שלא נבוש, שלא נתקלם לעולם ועד. זה בני. אחר כך, חיי, חיים, מה אמרנו מקודם? לולב, גמטריה, חיים. והדס, חיים, עם הכולל. תוסיף לו עוד אחד. חיים שאל ממכן, נתת לו. אז זה זוכה לחיים. מה נשאר? השלישי, מזונות. מזונות, אומר, מי זה המזונות? אמרנו, לולה והדס זה חיים, ערבה זה בנים, מזונות זה אתרוג. למה? אתרוג יש בו מזין מאוד, הוא פרי, פרי, שהוא בריא, בריא גם ללב, בריא גם לאור, להרבה דברים. מאתרוג מייצרים היום המון תרופות, תרופות לאור, תרופות לשיער, תרופות לכל מיני דברים, לכל מיני דברים, זרימת הדם, זקק את הדם, ועוד ועוד ועוד. אתרוג הוא פרי חשוב מאוד, אז זה בחינת מזונות. אז הנה יש לנו כאן שלושה דברים. לכן כתב הרמב״ם, מצווה מן המובחר, שלושה מינים אלה לאוגדם יחד יפה יפה. ומוסיפו על זה, למה אנחנו זה אלי ואנווהו. זה היופי של הלולב. יפה. עוד יותר, יש רבנו ארי גם כותב שטוב שאדם יעשה חי חוליות בלולב. מה זה? לוקחים ענפים של עלים של לולב, עושים מהם טבעות, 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 ושמים טבעות בשדרה מאיפה שמתחיל העץ. הרי למעלה יש רק עלים. טפח אחד זה עלים. פחות מטפח, 10 סנטימטר למטה, מתחיל השדרה של הלולב. העץ עצמו שממנו יוצא העלים של הלולב. העץ, מי שמע, תשים טבעת אחת ועוד אחת ועוד אחת, עד תרד למטה 18 חוליות. כנגד 18 חוליות שבשדרה, יש בזה סוד גדול מאוד. מי שעושה את זה, מצליח אחר כך כל השנה. אז זה עניין גדול. שאדם יקשט את הלולב, יש כאלה גם כתוב שהיו מקשטים אותו, אמנם מובא בהלכה אם זה חוצץ או לא חוצץ, אבל כתוב בפוסקים שבהתחלה יקשור ענפים של לולב, יקשור לו ללולב, ועליהם אחר כך יכול לשים, כמו שהיה בזמן בית המקדש, קראנו את זה בליל סוכות, שהיו מאתרים אותו בגימוניות של זהב, אז היו שמים, וזה היה, היו מסדרים כדי שיהיה יפה. היה עליו השלום, בית הכנסת, איפה שמורבי היה מתפלל, ברחוב דוד ילין, שם היה לו חדרון קטן, היה לן שם בלילה, קורא תיקון חצות, כל הסדר, הלימוד, הכל היה שם. ימי החול שם היה כל השבוע שם. אני הייתי בא אליו לשמש אותו וללמוד אותו קצת. קיצור, שם, באותו רחוב, רחוב דוד ילין, היה גר, הרב היה צדיק גדול, מאוז'דה, ממרוקו, הרב רבי אפרים אמקווה, זקן, שבע ימים, והיה איש הדו, בעל הדרת פנים יפה, והיה תמיד חכם, מעוטר בתורה, הכל. והיה לו,
היה בימי הסוכות, היה מביא את את הלולב והאתרוג וכל זה, ככה יפים, מונחים בקופסאות, קופסאות יפות, נאות, זה אלי וענווהו. והלולב היה קשור עליו בקישוט חוט של זהב, הולך משולש כזה, עד הראש שלו, מלמטה עד למעלה. ועליו עוד חוט אדום, ככה, אבל אדום זוהר, משי אדום, זה היה מבריק, מאיר. ולמעלה היה שושנה בצבע אדום. והיה בבוקר השכם, לפני צחמה, יוצא מהבית שלו עם הלולב ביד, וככה הולך בדרך. פגש אותו אדמור אחד, היה הולך בדרך, פגש אותו. אמר לו, זה חציצה. מה? הוא היה לו קול כזה ככה עבה. אמר לו, חציצה, חציצה, זה חוצץ. חציצה? לא יודע, משנה, כתוב במשנה. היו קושרים אותו בגימוניות של זהב. זה אומר לי, חציצה. והיה הולך ברחוב עד בית הכנסת, חוזר על זה. אומר לי, אני פוגש אותו, הוא אומר לי, זה אומר לי, חציצה. גימוניות של זהב היו סמים. אז יש אומרים שהגימוניות היו למטה והשושנים היו למעלה. אז באמת בזמן בית המקדש ככה היה. היו מאתרים את הלולב ואת ארבעת המינים בכל מיני איתורים יפים, אבל לא במקום שאתה מחזיק בו. כי המקום שאתה מחזיק צריך שאתה תחזיק ממש את ארבעת המינים עצמם. לכן גם רבנו ארי כותב שיזהר שהוא תופס אותם, תפוס אותם ביחד, לא יסגור את היד. למשל, הוא תופס את הלולב, יסגור את כף היד ואת האתרוג עם כף היד כך, אלא יפתח את פותח את ידיך, יחבר אותם כך, והאצבעות עליהם, כדי שיגעו זה בזה, שלא יהיה דבר לא יפסיק ביניהם, לולב ואתרוג. אז זה הסדר היה, ככה היו עושים. הרב סדר היום כותב שבכוונה צוותה אותנו התורה לקחת את ארבעת המינים האלה, כשאנחנו נזכור את זכות האבות, נזכור את שלשלת היחס, מי אנחנו, לא כמו הגויים, לא יודע מי ילד אותם, הוא לא יודע מי אביו, מי אמו, מי סבתו, מי דודתו. כמו בעלי החיים, אתה רואה כלבים, חוץ מכבודכם, כלבים בדרך, אתה רואה. אתה יודע מי אבא שלו, מי אמא שלו, לא, לפעמים הוא אח ואחותו, ואמא שלו וביתו, וזה הכל אותו אחד. אבל אצלנו יש יחס. גמרא אומרת, כמו הגויים, אלא הם כמו בל אדן בן בל אדן. מה זה בל אדן בן בל אדן? מי אבא שלו? מי לא ידוע. אבא שלו, גם הוא קרא לו בל אדן. אבל אנחנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו שלשלת היוחסים. אז כדי לבוא ולייחד את הבורא, לכן צוותה תורה לקחת את ארבע את המינים שהם רומזים לאבות הקדושים, משה ואהרון, יוסף ודוד, כדי שאנחנו נזכור אותם, ונראה כמה הם טרחו של עם ישראל. וכן הערבה אומר, זה רומז לעולם הזה. שמה יש בעולם הזה? בין לילה היה, בין לילה עבד. מה שווה האדם? מחץ עוף יומם. בר מינן, ימיו כצל עובר. אומר, מה זה צל עובר? לא צילו של אילן ולא צילו של כותל, אלא צל של עוף הפורח. עוף טס באוויר, אתה רואה צל? אין צל, שנייה אין צל, הוא הלך, הוא כבר שם. אז זה ימיו כצל עובר, אומר, מה זה האדם? ככה הערבה. הערבה, אתה כותף אותה, תשאיר אותה בלי מים, מתבשת, עד הערב לא יישאר מנה כלום, תהיה יבשה. אכן, אומר, זה האדם שיזהר וידע שהעולם הזה הבל ויפרוש. ככה גם אם אדם פורש מהתורה חס ושלום, אין לו חיים. כמו שאמר רבי עקיבא,
אנחנו משולים לדגים. פעם אחת השועל הלך על שפת הים ומה ראה שמה? דגים. אמר להם, בואו דגים, הוא היה רעב, רצה לאכול אותם. אמר להם, בואו דגים, בואו נעלה לבשה כולנו ונטייל, כשם שאבותינו היו מטיילים יחד בגן עדן. אמרו לו, דגים, מי אתה? אמר, אני השועל. אתה השועל, היועמש. אתה היועמש, אתה לא פיקח אתה, אלא טיפש אתה. אמרו לו, מה במקום חיותנו, אנחנו בתוך הים, אנחנו מפחדים שלא יבואו דייגים, לא יבואו ציידים וידוגו אותם. אנחנו מפחדים. אתה אומר לנו לצאת מהמים, שם הם ימותו. אומר כך, אמר רבי עקיבא, אנחנו ישראל גדלים בתוך המים, בתוך התורה, בתי המדרש, בתי הכנסת, שם אנחנו חיותנו. חס ושלום, אדם מתנתק מהתורה, אז הוא מתנתק מהחיים. אין לו חיים בר מינן. לכן צריך להיות דבק בשם יתברך תמיד. ולכן אמר, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקומו. תדע, עוד תפארת במקדשו. שאדם ידע שכמה הקדוש ברוך הוא חביב עלינו, ויחבב אותו עוד ועוד, בפרט עכשיו, אחרי יום הכיפורים. יצאנו מימים, עשרת ימי תשובה, ימים של אימה ויראה ופחד, לפניו נעבוד ביראה ופחד. עכשיו אדם יהיה גבוה עוד יותר, ויעלה עוד יותר בתורה הקדושה, ויתעלה עוד ועוד ועוד. יש גם בזוהר הקדוש, זוהר ויחי. הזוהר מביא כשאדם יושב בסוכה, כשהוא יושב בסוכה, אז הוא, יש לו אורות שבאים, מקיפים אותו מכל ארבעת הצדדים, כמו ענני כבוד שהיה לישראל מארבעת רוחות העולם. והיה להם גם ענן למעלה, מכסה עליהם, ועוד ענן למטה שהיה, ועוד ענן שביעי מולך לפניהם, מיישר את המקומות הגבוהים וגם את המקומות הנמוכים, מיישר הכל, והיו הולכים לבטח 40 שנה במדבר. אומר אותו הדבר בסוכה, אנחנו יושבים בתוך הסוכה, יש לנו הסוכה, ארבעת דפנות מסביב, מקיפים אותנו מארבע רוחות, מטה ומעלה, ואז האדם שמור. אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא מביא שם דבר מעניין, שיזהר האדם לנענע בלולב בסוכה. כך סברת הזוהר. ומשם למדנו, לכן רבנו ארי כתב, שלכתחילה זהר האדם נענע את הלולב, נענועים יעשה אותם בסוכה עצמה. ואז על ידי שהוא מנענע, מה יש בזה? הוא ממשיך אור. אומר, בואו ראה, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, שיש יורד אורות מלמעלה בימים האלה עד 21 לחודש, זה יום השנה רבה, יורדים אורות מלמעלה, ואז האורות האלה באים ומגנים עלינו ושומרים עלינו למשך כל השנה, על כל השנה, כל השנה מתברכת מהימים האלה. לכן תראה כמה פעולות אנחנו עושים עם הלולב וארבעת המינים. פעולה אחת, אנחנו לוקחים ומנענעים. אז כמו שהגמרא אומרת, על ידי הנענוע אתה מגרש רוחות רעות, מזיקים, מיקרובים, וירוסים, כל מיני, וגם את הקטיושות, גם את האויבים והשונאים והמקטרגים, העליונים והתחתונים. אז לכן מנענעים גם למעלה, גם למטה, מכל הצדדים. אחר כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, אז זה הנענועים של הלולב. אחר כך אנחנו עושים, מה אנחנו עושים אחרי הנענועים? מקיפים את התיבה. אז כתוב במשנה, בכל יום מקיפים את התיבה פעם אחת, אבל ביום השביעי שבע פעמים, שכך היו במקדש עושים. אומר, על ידי ההקפה אנחנו מושכים אור, אור שיקיף אותנו מסביב וישמור עלינו כל השנה.
לכן זה שבעה ימים. שבעה ימים בשנה, כל השנה שבעה ימים, נכון? אין לך יותר משבעה ימים. יש יום ראשון, שבת. שבת, יום השביעי. יש לך שמיני? לא. תשיעי? לא. עשירי? לא, ודאי לא. יש לנו שבעה ימים. אז אלה שבעת ימי הסוכות, כנגד השבעה ימים שיש בשנה. ואז כל השבעה ימים מתברכים. ואז אומר רבי שמעון בר יוחאי, אז אנחנו ממשיכים את האור הזה על ידי ההקפה, יש אור מקיף ויש אור פנימי. אחר כך יש עוד אור. זה עצם משיבת הסוכה. עצם משיבת הסוכה זה אור עליון שבא מלמעלה, מקיף אותנו מבפנים ומבית ומחוץ ומכל הצדדים. לכן אומר רבי שמעון שטוב שאדם ינענע את הלולב בסוכה. עכשיו לא חייב את אותם נענועים, למשל הוא בבית הכנסת, איפה ילך הסוכה? לא תמיד יש סוכה. אז ינענע שם, יעשה את הנענועים, אחר כך כותב השלה, אחר התפילה, אומר השלה, אחר התפילה ילך לביתו, ייכנס הסוכה, יעשה נענועים. רבנו ארי לא כך כתב, רבנו ארי כתב שקודם התפילה, זה מאוד מעניין, קודם התפילה עדיין לא נץ חמה, שזה לא לכתחילה, אבל רבנו ארי כך כותב, שקודם התפילה ילך, יקום, ייטול ידיו, יברך ברכות השחר, ברכות התורה, ייכנס הסוכה, ייקח את הלולב ואת האתרוג, ארבעת המינים, נענע אותם בסוכה. ואחר כך ילך לבית הכנסת. מה אומר כבודו? עם ברכה. עם ברכה, כך כותב רבנו ארי. כן. אז, וזה, הביאו את זה הפוסקים, זה אפלה ופלה. השאלה כתב אחרת, כתב כשיחזור, חזור לביתו, אחרי שברך בבית הכנסת, יחזור לביתו, יברך ינענע בסוכה בלי ברכה. זה יהיה הסדר. אז זה הסדר. עכשיו, איך שמים את הלולב? לפי הרדבז, הוא מביא גם את השיבולי הלקט. הרדבז נשאל האם הגב של הלולב או הפנים של הלולב. הוא כותב הגב של הלולב, זה איך שאמרתי לכם. המקל, איפה המקל שממנו יוצאים העלים, זה נקרא הגב, כמו הגב של האדם. עמוד השדרה. אבל הצד השני זה הפנים, שם יש את ה... אתה רואה רק עלים. אז יש מחלוקת בין הפוסקים. רבי סעדיה גאון, ספר האשכול, גם הרמ"א כתב מצד הפנים. אבל אנחנו לא עושים כך, אנחנו עושים כפי שיטת הרדב"ז, וגם הזוהר כך משמע, לדברי רבנו ארי, שמצד הגב, שם אנחנו שמים אותם. אותו הדבר הרקנתי, עליו השלום, רבנו מנחם הרקנתי, היה עליו השלום מקובל גדול. כתב ספר על כל חמישה, על כל, סליחה, כן, חמישה עומשי תורה, כל הפרשיות, כולם. שם, שהוא מגיע לעניין של ה... לקחתם לכם, מביא מעשה, שיום אחד, לא, הוא כותב, שהייתי בספרד, בעיר מולדתי, והוא היה שם רב מפורסם, רבנו מנחם הרקנטי, היו באים אליו מכל מיני מקומות, בעולם אפילו. הגיע אליי חכם אשכנזי ושמו רבי יצחק, הוא לא אומר מי, רבי יצחק אחד, הגיע אליו. ורבי יצחק הזה ישב אצלי והערכתי אותו, נתתי לו כבוד גדול, נתתי לו סעודה, ולן אצלי בסוכה. לן אצלי בסוכה. ובלילה אני חולם, כך כותב הרקנתי, והנה בערב החלומי, שהחכם הזה רבי יצחק יושב וכותב תפילין. כותב תפילין. כותב תפילין שמגיע לשם הוויה, כותב יוד כבב ועושה הפסק, כותב ה. אומר וכן בא בפסוק הבא עוד פעם, מדבר שם משה לבור עושה ככה, קדשתי כל בכור פתח כל רחם, והיה משה לעם, זכרו את יום הזה, אתם ממצרים, וכולי, קיבלת חזקה, הוציא השם אתכם ממצרים, עוד פעם, השם כתב יוד כבב
רווח, ואחר כתב ה. ואמרתי לו, למה אתה עושה כך? תמהתי על המנהג הזה. צריך לכתוב שם הוויה ברצף. אמר לי, כך נהגו בעירנו. כך נהגו בעירנו. אומר, התעוררתי, אמרתי חלומות שווה ודברו. ואז נטל ידיים, קם החכם, גם האורח, קם איתו, הלכו לבית הכנסת. הלכו לבית הכנסת, ראה את החכם שהוא נוטל לולב ואתרוג, עוד פעם, הלולב היה ביד ימין, והאתרוג ביד שמאל. ולא היו מחוברים. והיה מנענע בהם, גם בהלל, גם בהקפות. אומר, ואז הבנתי את החלום. הראיות כבב זה השלוש מינים, הלולב, הדס וערבה. הדס זה יות, והערבה זה ה. הלולב זה וב. ההה האחרונה זה האתרוג. זה שאמר שם, שם בן ארבע בלולב חונה, במילוי ההין, בפרטיו תמנה. אומר, וניגשתי אליו, אמרתי לו, למה אתה, האתרוג לא מחובר עם הלולב? אמר לי, כך נהגו בעירנו. אמרתי לו, זהו, תחבר אותם, וחיבר. ואחר כך סיפרתי לו את המאורע, ואז נפתרה השאלה החידה שהיה לו. הוא ראה אותו בחלום, שהוא מפריד אותם. עכשיו, חיבר אותם, זאת אומרת, לכן אדם ייזהר לחבר אותם כמו שצריך, וגם כשהוא מנענע, לא ינענע באוויר, יש מנענעים, הוא עושה, נגיד, אתה עושה כך, זה רחוק ממנו, עושה ומנענע עוד ועוד. לא, אלא צריך לחבר ללב, איפה המפתח הלב כאן, וירחיק טפח ויחזיר. מרחיק טפח ומחזיר. וצריך שיגע בו. אותו הדבר, כך כותב גם רבנו ארי, זהר, גם למשל שהוא מנענע למעלה, אז יש כזה מה עושה? הוא עושה ככה. הוא מנענע לכיוון, כאילו יש לו רובה, והוא מכוון אותו מול האויב שם ממול, ועושה ככה. ואחר, למטה עושה למטה. לא, אלא צריך שיהיו זקופים. הלולב והאתרוג, ארבעת המינים יהיו זקופים, והוא מנענע אותם כשהם זקופים ישר. עכשיו שהוא צריך לעשות למעלה, הוא עושה מהזה שלו לכיוון מעלה, והוא מחזיר. מהזה שלו לכיוון מעלה הוא מחזיר, מהזה שלו לכיוון מעלה הוא מחזיר. מטה אותו דבר, מהזה שלו לכיוון מטה מחזיר, מהזה שלו כיוון מטה הוא מחזיר, מהזה שלו כיוון מטה הוא מחזיר. אז תמיד שיהיה הלולב, ארבעת המינים יהיו נוגעים בו, ואז על ידי זה יקיים הכל כהלכה, ויהי רצון מלפני אלוהי השמיים, לברך את עמו ישראל. ובזכות הנענועים של הלולב וארבעת המינים, יגאל אותנו גאולת עולמים, ויעמדו מליצי יושר האבות הקדושים ושבעה רועים להתפלל עלינו, להינצל מהקורונה הזאת, מכל מיני מגפות, מכל מיני חולאים, כל מיני מכאובים, לשלח ורחה, רווחה והצלחה וכל מעשי ידינו. מה השאלה? לא שמעתי. קודם לישב בסוכה, אחר כך המוציא, לכתחילה. אבל בדיעבד מועיל, אם אמר לישב בסוכה ואחר כך המוציא, גם יוצא את החובה. או אמר המוציא ואחר כך לישב בסוכה, אין דבר. אבל לכתחילה, לישב בסוכה קודם. ברוך תהיה, אז כל המצוות. תודה רבה.